לאחרונה האינסטגרם מטרגט אותי לזה שהרבה פעמים אנחנו רוצים לגדול, והכלי שלנו לא מוכן לזה. ואז בעצם אנחנו יכולים לעשות כל כך הרבה פעולות, אבל שום דבר לא באמת קורה, ואנחנו נמצאים כל הזמן בתסכול תמידי. ואז יצא לי לשמוע איזשהו פודקאסט של מישהו ממש מוכר שקוראים לו ג'יי שטי, שהוא אומר שיש לו גור שאמר לו פעם אחת, כל פעם שאתה רוצה לעשות 3 צעדים קדימה, אתה צריך לעשות 3 צעדים בתוך תוכך, פנימה, כדי שתוכל לעשות את 3 צעדים האלה קדימה. ואז גם נתקלתי באיזה עוד מישהו שמדבר על זה שבקבלה יש איזשהו משפט שאומר ששפע תמיד זורם. האם יש לך את הכלי כדי להכיל אותו? וזה פתאום איזשהו פותח את הראש, שכאילו בסופו של דבר הרבה פעמים לנו אין את הכלי כדי להכיל את כל השפע שקיים. ואז אנחנו עושים כל כך הרבה פעולות, אבל שום דבר מזה לא קורה, כי אנחנו עושים פעולות בשטח ולא פעולות בתוכנו. כי הרבה פעמים כדי לגדול צריך לדעת להתמודד גם עם אחריות יותר גדולה, עם תחושה יותר גדולה, עם להיכנס לכאבים שאנחנו לא נכנסים אליהם. ופתאום קלטתי את זה על עצמי, של כזה, אוקיי, את רוצה לגדול? את צריכה שנייה לעבוד, לראות עם עצמך מה חוסם אותך, כאילו משהו בפנים. והרבה פעמים גם כל הדיבורים האלה הם נורא באוויר. אז כאילו נגיד אם אני רוצה לדבר על זה תכלס, ראיתי מישהו שאמר, אם אתה רוצה ליישם את זה בפרקטית, תיתן את מה שחסר לך. זה אומר שנגיד עכשיו אתה מרגיש שחסר לך כסף, או שאתה מרגיש שכזה, אתה לא, כאילו נגיד באמת בעניין של מחסור של כסף, תיתן כסף, אפילו סכום קטן, הצדקה. כאילו תהיה בנתינה הזאת, אתה מרגיש שאתה לא, אין לך אנרגיה לעצמך, תעזור למישהו אחר, תנסה כאילו לעזור לו. אתה מרגיש אבוד, תנסה לעזור למישהו שהוא מרגיש אבוד. תנסה להכניס את מה שחסר לך. וזה בעצם קצת הופך את המטבע. אני נגיד עכשיו עומדת לעבור טיפול באיזה שן, אימא'לה, כל כך הרבה כסף, כאילו ממש. מגיע ל5 ספרות. ואמרתי לעצמי, יאללה, כאילו זה קצת העביר לי את המוח כמה זמן שאני כזה, וואי, איזה קשוח זה, שאני עומדת להוציא סכומים כאלה גדולים, וזה עוד, יש לי עוד כמה סכומים עתידיים. ואמרתי לעצמי, טוב, אני משחררת, כאילו, יאללה, אני מתמסרת לזה, וכזה, ונותנת את הכסף הזה באהבה. כאילו, השינוי גישה שלי פה הוא משמעותי לזה שאני אגדל ושאוכל להרחיב את הכלי שלי. אז פעם הבאה שאתם מרגישים איזושהי תקיעות מסוימת, תבינו שיש פה הזדמנות להרחיב את הכלי ולהיכנס לכאב שבעצם תוקע אתכם.